הגמרא הראשונה שלמדנו אחרי הבחינה בנובמבר, היא מתחילה עם המילים מי שינה. זה נמצא בדף ד' עמוד ב' במסכת ברכות, פרק מאימתי, פרק הראשון במסכת ברכות, וזה מתחיל עם העניין שכבר למדנו לפני הבחינה הזאת, שכתוב שאדם שבא מן השדה חייב ללכת לבית הכנסת ולהתפלל ערבית ולומר קריאת שמע. העניין החשוב שלנו זה לומר קריאת שמע, וכתוב בסוף העניין שם, בסוף הברייתא הזאת, כתוב וכל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. מי שלא שומע לרבנים, הוא עובר, he violates את דברי חכמים, הוא חייב למות. ולמדנו שזה לא ממש חייב למות, אבל הגמרא או הברייתא רוצה להגיד לנו שזה חשוב. אי אפשר להתעלם to ignore this, אלא אני חייב לתת לזה תשומת לב, to pay attention לעניין הזה, כי אם אני לא שם לב למה שאומרים הרבנן, if I ignore it, אם אני לא עושה מה שהחכמים אומרים, אני חייב מיתה, אני חייב עונש גדול. זה ההקדמה, אי אפשר להבין מה שקורה פה בלי ההקדמה הזאת. שואלת הגמרא, מהי שינה? כלומר, מה שונה? מהי שינה בכל דוכתא? למה זה שונה, או איך זה שונה? בכל מקום אחר. שכתוב דלא קטני חייב מיתה, שכתוב שצריכים לשמוע לדברי חכמים, בוודאי אני תמיד צריך לשמוע לדברי חכמים, כשמדברים על פורים, כשמדברים על הדלקת נרות שבת, כל אלו הם מצוות דרבנן, אני צריך תמיד לשמוע לדברי חכמים. מה שונה, מה שונה בכל דוכתא, בכל מקום אחר, שיש דין דרבנן, דלא קטני חייב מיתה, שמה לא כתוב שאני חייב מיתה, שאני חייב למות, אם אני לא מקשיב לדברי חכמים, ומה ישנה, and this is classic גמרא, שכתוב אותו דבר פעמיים, במה זה שונה? בכל מקום אחר, ובמה זה שונה? פה. פה meaning בקריאת שמע. בעניין של קריאת שמע שאני חייב לא רק לשמוע לדברי חכמים, אלא דקתני שכתוב בברייתא, אני חייב מיתה אם אני לא שומע. וזה השאלה פה, מה ישנה, מה שונה בכל מקום אחר, בכל דוכתא, בכל מקום אחר, כלומר, בכל דין דרבנן אחר, כמו פורים, כמו חנוכה, כמו נרות שבת, שלא כתוב חייב מיתה אם עוברים על דברי חכמים, ומה ישנה, ובמה זה שונה, או מה שונה פה, פה. בעניין של קריאת שמע, אצלנו, our דין, in מסכת ברכות, שכתוב העובר על דברי חכמים, חייב מיתה. למה רק בקריאת שמע של ערבית, או למה רק בקריאת שמע כתוב שאני חייב מיתה? אומרת הגמרא, אי בית אימה, משום דאיקה אונס שינה, ואי בית אימה, לאפוקי ממאן דאמר, תפילת ערבית רשות, כמשמע לן דחובה. שתי תשובות. וכל פעם שהגמרא אומרת, אי בית אימה, פירושו, literally, פירושו, if you want, you could say, אם אתה רוצה, אפשר לומר כך, ואי בית אימה, אם אתה רוצה, אפשר לומר כך. אבל כל פעם שהיא אומרת את זה, אני כבר יודע שיש שתי אפשרויות, שתי תשובות. כל פעם בגמרא, אם כתוב אי בית אימה, אני כבר יודע that somewhere along the line there's going to be another אי בית אימה, כי אי בית אימה נותן לי אפשרות, אפשר לענות ככה, ואפשר לענות ככה. That's what those words mean. אי בית אימה, אם אתה רוצה, תגיד תשובה ככה, משום דאיקה אונס שינה. Again, מדוע מצוות קריאת שמע זה שונה מכל דין דרבנן אחר? כי פה יש אונס שינה. מה פירוש אונס? אונס זה שאני אנוס, אני forced. מה זאת אומרת forced? אונס זאת אומרת שזה נגד רצוני. אני לא שולט בו. I'm not in control. זה נגד רצוני. It's against my will. שיש שינה, שאני הולך לישון. meaning, אם אני עייף מדי, אם אני יותר מדי עייף, אני אלך לישון, whether I want to or whether I don't. אונס שינה. ובגלל שאם אני עייף בסוף היום, ואני אלך לישון בטעות, באונס, against my will, I'm going to fall asleep. I'm not going to go to sleep. I'm going to go home. I'm going to sit down on the couch
next thing I know, it's in the morning. ואני פספסתי את המצווה של קריאת שמע. בכל מקום אחר, בדין דרבנן, בפורים, בחנוכה, בנרות שבת, אני צריך לשמוע על החכמים. But if I don't, what's going against it? אני לא אלך לישון, אבל פה בקריאת שמע של ערבית, the problem is, יש אונס שינה. יש דבר שאני לא שולט בו. It's against my will that I'm going to fall asleep. ולכן כתוב בלשון חזק, listen to me, kid, אם אתה לא שומע לדברי חכמים, אתה חייב מיתה, because I want you to not fall asleep. What's going to prevent you from falling asleep? Because I'm going to be terrified to fall asleep. It's like if I have a final the next day. I'm terrified to fall asleep. אז אני לא אלך לישון, because I'm terrified. אז not that we really have finals anymore, but that's a different question. משום דאיקה אונס שינה, בגלל שבקריאת שמע של ערבית יש העניין של אונס, יש העניין של I'm not going to be in control, אני אלך לישון נגד רצוני, ולכן צריכים לדבר בלשון חמור. I have to say, listen to me, kid, אם אתה לא עושה את זה, אתה חייב מיתה. באמת הוא לא חייב מיתה. It is a גוזמה. It is an exaggeration פה. אבל, כתוב את זה בלשון חזק, בגלל שיש העניין של אונס שינה, and you don't have that by other איסורי דברי דרבנן. So first answer, מהי שינה? למה בכל מקום אחר לא כתוב כל עובר דברי חכמים חייב מיתה? So you don't need to. אין עניין של אונס שינה במצוות דרבנן אחרים, אבל פה יש עניין של אונס שינה, אני צריך לכתוב בלשון חמור, you're going to be חייב מיתה. והיא בהתאמה, again, זה התשובה השנייה, לאפוקי מימן דאמר תפילת ערבית רשות. לאפוקי זה להוציא, to exclude, to prove it wrong. To prove what wrong? מימן דאמר, מזה שאומר תפילת ערבית רשות. יש דעה, יש opinion, יש שיטה, תפילת ערבית זה לא חובה, לא חייבים להתפלל ערבית. If you want to, you can. If you don't want to, also okay. למה יש עניין של תפילת ערבית רשות? יש מחלוקת בגלל שרק תפילת ערבית זה תפילה בלי קורבן. כל התפילות האחרות הן תפילות כנגד קורבנות. תפילת שחרית היה קורבן תמיד של שחר. היה קורבן כל יום בבוקר בבית המקדש. וכנגד זה תקנו חכמים שיש גם תפילת שחרית כל יום. עכשיו שאין לנו בית המקדש, תקנו, אני צריך להתפלל שחרית. גם מנחה. היה קורבן תמיד של בין הערביים. היה קורבן בבית המקדש כל יום. עכשיו אין לנו קורבנות. חכמים תקנו תפילה. אבל תפילת ערבית אין בו קורבן. לא היה קורבן בבית המקדש בערב בכלל. לא הקריבו קורבנות. מה עשו? הם שרפו את כל מה שנשאר בבית המקדש. Things left over בבית המקדש שלא שרפו במשך היום. If there were leftovers, הם שרפו את זה בבית המקדש על המזבח בבית המקדש. אבל לא היה חיוב, no responsibility להביא קורבן בבית המקדש בערב. אבל אף על פי כן, כיוון שרוב הערבות, almost every night, הם שרפו את הקורבנות that were left over, הם תקנו תפילת ערבית. אבל לא היה חובה להקריב קורבן. אז יש אומרים שגם אין חובה היום להתפלל ערבית. That's a מחלוקת. אז בגלל שיש מחלוקת, and people might think, תפילת ערבית זה לא כל כך חשוב, כי הרי יש אומרים שזה רשות. I don't have to pray ערבית, I don't have to say קריאת שמע בערבית, ולכן כמה שמלן, הברייתא אומרת לנו, don't do that, don't think that way, כל עובר דברי חכמים, אם אתה לא מתפלל ערבית, אם אתה לא אומר קריאת שמע של ערבית, אתה חייב מיתה. Why? אני רוצה, כמה שמלן, זה בא ללמד אותנו, שאנחנו לא חושבים שזה רשות, אלא זה חובה. If you think about it, התשובות הן מאוד שונות. אחד יותר תלוי באדם, what my behavior is, what my psychology is. בגלל שאני אולי אלך לישון בטעות, אז לכן אומרים לי, אני צריך לשלוט בעצמי, to control yourself, ולומר קריאת שמע. The other one זה יותר עניין של הלכה. אני לא רוצה שתטעה ותחשוב שזה ערבית רשות, I want you to know שזה חובה.